חטיבת חילוץ והדרכה בזיקים. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על המשמעת, תודה רבה על השירות. אני מחזק אתכם, אני אוהב אתכם, אני מעריץ אתכם. ואני כאן לשלוח לכם המון חיזוקים, המון נשיקות, המון כוח. אוהבים אתכם מאוד. תמשיכו לחלץ ולהדריך בגבורה. כל עם ישראל מגויס למענכם. אתם לא מבינים מה קורה בארץ ובעולם. באמת, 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 זה מרגש, זה מאחד. אני רוצה למסור לכם חיזוקים, אני אוהבת אתכם. הכל יהיה בסדר בסוף. תשימו חיוך על הפנים שלכם. נשיקות. עם ישראל אוהב אתכם, עם ישראל מאחוריכם. ואני אשמח לתת לכל אחד ואחד מכם חיבוק. להגיד לכם שאני אוהב אתכם, תמשיכו לשמור על המדינה שלנו, אין כמוכם בעולם. רציתי לשלוח לכם את אהבתי וחיבוק גדול. אני אוהבת אתכם, אשריכם, אשריכם חתיכת לב שלי, אבל כזה. תודה רבה על הכל, ובזאת השם שנדע ימים טובים יותר. זהו, תודה רבה לכם על הכל.